הפילוסופיה של האומנות, הפודקאסט של בית ספר בסיס לאומנות, כותבת ומגישה הפרופסור רות לורנד, והפעם מה בדיוני בפיקשן. התואר בדיוני מתייחס בדרך כלל לרומנים, מחזות, סיפורים וסרטים, ומבדיל ביניהם לבין כתיבה היסטורית, תיעודית או מדעית תיאורטית. אנחנו מכנים בדיה לא רק אגדות מופלאות, סיפורי מדע בדיוני והרפתקאות קסומות, כי אם גם ספרות בעלת אופי ריאליסטי המתארת מצבי חיים במקום וזמן ממשיים. ברבים מהסיפורים אנו מוצאים אירועים ודמויות השאובים מן הממשות, ולעיתים קרובות אפשר להצביע על מקומות, מצבים ודמויות בעולם הממשי שסיפקו את חומרי היצירה. חוקרי ספרות לא מעטים הופכים עניין זה לעיקר עיסוקם, להתחקות אחר מקורות היצירה בעולם הממשי, לאתר את הדמויות והאירועים שמעבר לבדיה. מי הייתה אנה קרנינה של טולסטוי? ומי היא מדם בוברי של פלובר? בדומה לכך, גם באומנות החזותית אנו יודעים שאומנים רבים השתמשו במודלים. מי הייתה מונליזה? שאלה זו התרידה רבים, לא כדי לקבוע את ערכה האומנותי של יצירתו של ליאונרדו. דווקא מפני שיוחס לה ערך גבוה, התעוררה הסקרנות העצומה ביחס למקורות היצירה. האם חשוב לנו לדעת? ואם נדע מי הייתה האישה שישבה שעות ארוכות באטליה של ליאונרדו, האם התווסף בכך משהו לערכה של היצירה? אולי. אפלטון טען שהאומנות מחקה את הממשות ועל כן היא מטעה. ויחד עם זאת הוא טען שהאומנות יוצרת מראית עין, אשליה של ממשות, וגם בכך היא מטעה, כשהיא מתארת דברים שלא היו ולא נבראו. לאיזה אפלטון כדאי להקשיב? אמנם איננו מצפים מהאומנות שתעתיק את המודלים שלה ותיצור אשליית ממשות, כפי שטוען אפלטון, ובכל זאת אנו מצפים שהאומנות תהיה אמיתית במובן כלשהו, שתלמד אותנו משהו על הניסיון האנושי, על עצמנו. אם כך, באיזה מובן הספרות היא בדיונית? ובאיזה מובן האומנות בכללה היא כזו? תיאורטיקנים רבים בני זמננו מאמצים את הרעיון הקרוב לרוחו של אפלטון, שיצירת האומנות מבקשת לשקף עולם שלם, עולם שביחס אליו היא אמיתית, בין אם מדובר בעולם הממשי המוכר לנו, בין אם מדובר בעולם אפשרי אחר. עולם אפשרי הוא עולם שניתן לדמיין אותו כשונה בהרבה או במעט מהעולם הממשי כפי שהוא מוכר לנו. דון קישוט אולי לא היה בעולם הממשי, אבל הוא מעלה בבואה של עולם אפשרי שבו דון קישוט הוא דמות ממשית. לפי גישה זו, הבדיונות משמעה שהעולם אליו מתייחס הסיפור הוא אמנם עולם שלם ומורכב, גם אם לא ממשי. הסיפור מדווח באופן חלקי על העולם האפשרי שלו, וביחס אליו הוא אמיתי. כלומר, ביחס לעולם האפשרי שבו חי דון קישוט, אמיתי הוא שלדון קישוט יש משרת בשם סנצ'ו פנסה. ואם נרחיב את הרעיון לאומנות בכללה, אפשר לומר שכל יצירת אומנות היא מעין תיעוד חלקי או קטוע של עולם אפשרי שאליו היא מתייחסת. העולם האפשרי שבו חיה מונליזה המסתורית הוא העולם אליו מתייחס הציור של ליאונרדו, ובאותו עולם יש לה מרחב חיים מורכב שלא נכנס לציור. הציור, כמו הסיפור, מדווחים לנו באופן חלקי על העולמות שלהם. רעיון מעניין, ואולי מסייע לענות על כמה שאלות הנוגעות לאמת ולבדיה שביצירת האומנות, ובכל זאת, זהו רעיון מוטעה שמטשטש את ההבדלים שבין בדיה לחיקוי, ומחמיץ את מה שמרכזי ליצירה הבדיונית. על רובה של יצירתו של פרוסט, למשל, אפשר לומר שהיא מתארת אירועים ממשיים ומציגה אותו עצמו כדמות המרכזית, ובכל זאת איננו קוראים את בעקבות הזמן האבוד כיומן אישי שהתגלגל לידינו במקרה. פרוסט מספר על עצמו בעולם הממשי, ובכל זאת היצירה מסווגת כבדיונית. מה קובע את אופייה הבדיוני של היצירה? המטאפורה עולם היצירה, או
עולמו של דון קישוט וכיוצא באלה, היא מטאפורה רווחת המובילה למסקנות מוטעות. עולם, בין אם הוא ממשי או אפשרי בלבד, מכיל שרשרת אינסופית ורציפה של אירועים. המורכבות המיוחסת לעולם מתאפיינת בבעיית הרצף. בין כל שתי עובדות ידועות, ניתן יהיה לגלות עובדות נוספות. לפיכך, איננו יכולים לקוות לדעת ולהכיל את כל עובדות העולם. כלומר, בקריאה בדון קישוט, איננו למדים על כל מה שמתרחש בעולמו של דון קישוט. ספק אם יש לנו צורך בכך. הידיעה החלקית על העולם הממשי נתפסת בחשיבה המדעית הקלאסית כשלב בדרך על הידיעה המלאה, אשר גם אם לא תתממש במלואה, ניתן למצער להתקרב אליה. המדע, הפילוסופיה והמחקר ההיסטורי מקדמים אותנו בתהליך אינסופי של מילויי פערי ידע על העולם. אם ניקח בחשבון שכל תיעוד או דיווח או תיאור מאפשר לנו להבין גם דברים שאינם מתוארים באופן ישיר, שכן זו דרכה של ההבנה האנושית, נצטרך להודות שבכל יצירה אומנותית תמונה כמות אינסופית של מידע על העולם אליו היא מתייחסת. ואומנם, כך הבינו תיאורטיקנים רבים את תהליך הקריאה, ואפשר לומר גם את תהליך ההתבוננות או ההקשבה לכל יצירת אומנות. תהליך של שחזור העולם השלם, העולה מתוך אותה יצירה. בהתאם לכך, הרומן דון קישוט מספק לקורא חומרים המאפשרים לו לבנות ולשחזר את העולם האפשרי שבו חיים דון קישוט ומשרתו סנצ'ו פנסה. הבנה זו מובילה למסקנות מוזרות שחותרות תחת קיומו של הסיפור כסיפור. לרעיון זה יש ביטויים שונים בתיאוריות של תורת הספרות או האומנות בכללה, אך כולם מובילים לפרימה של הרקמה הסיפורית או האומנותית וביטול אופייה הבדיוני. כך למשל כותב וולפגנג איזר, חוקר הספרות רב ההשפעה: שום סיפור אינו יכול להיות מסופר בשלמותו. ומדוע? היגיון הדברים תואם את מטאפורת העולם. אם הסיפור אמור לספק חומרים לשחזור עולם, בוודאי שאיננו יכול לעשות זאת בשלמות, כי העולם הוא אינסופי. החומרים שמספק הטקסט אינם יכולים למצות את התמונה הרציפה בשלמותה. תמיד אפשר לשאול שאלות נוספות, ותמיד יוותרו פערים פתוחים. זה נכון, ויחד עם זה, רעיון מוזר שאיננו מבחין בין סיפור לדיווח עיתונאי. דיווח הוא תמיד חלקי, ותמיד ניתן להוסיף עליו עוד ועוד פרטים. זה טבעה של כל כתיבה תיעודית היסטורית. ממצאים חדשים מוסיפים מידע ומרחיבים את יריעת הידע ההיסטורי. אבל בסיפור? האומנם שום סיפור אינו יכול להיות מסופר בשלמותו? האומנם כל מה שילד בן ארבע מזהה כשהוא שומע את המשפט, ומאז הם חיו באושר ואושר, חוקרי ספרות דגולים אינם מזהים? לשם השוואה, הבה נתבונן שוב במונליזה. בציור אין לה רגליים, ואיננו יודעים אם היא יושבת או עומדת. האם עלינו למלא את החסר ולסרטט בעיני דמיוננו את רגליה או את הכיסא שאולי יושבת עליו? או שמא עלינו להסיק שלא היו לה רגליים? האם התמונה של לאונרדו מספקת חומרים לשחזור עולמה של מונליזה? האם היא כתב חידה שמזמין את הצופה לפענח ולמלא את כל החסר? ועד איכן יש למלא? הרעיון שיצירת אומנות מספקת חומרים לשחזור עולם כלשהו, חותר תחת מהותה הבדיונית של האומנות. סיפור הוא משהו שיש לו התחלה וסוף, שנקבעו על ידי המחבר, וכך אנו מעריכים את טיבו של הסיפור, על פי נקודת ההתחלה שלו, נקודת הסיום, והמרקם שכל מה שמסופר ביניהם. יצירת אומנות, בין אם ספרותית, בין אם אחרת, איננה בבואה של עולם, ואיננה אוסף חומרים הדורש השלמה ושחזור של מקורותיהם. יצירת אומנות היא קומפוזיציה. היא דומה לתחרה עדינה שהחורים שבה שייכים לה כפי שהם.
גבולות הבד של הציור, או המרחב בין הרגע שבו עולה המסך לבין הרגע שבו הוא יורד, אלה מגדירים את מרחב היצירה, את המרקם שלה והמבנה שלה, ואלה הם שעושים אותה בדיונית. בעולם הממשי אין מבנים מוגדרים כאלה. זו הפיקציה. למונליזה שבציור אין רגליים, לא מפני שהיא נחה, או מפני שלאונרדו התעצל להמשיך במלאכתו, אלא מפני שזו הקומפוזיציה שהוא בחר. הקומפוזיציה היא נשמת הבדיוניות. במעשה האומנות לא מתקיים רצף אינסופי של מידע או פערי מידע שצריך למלא. מילוי פערים זו מלאכה אינסופית, ואילו סיפור מתחיל ומסתיים. האומנות מכתבת ובוררת ומעצבת וקובעת נקודות התחלה וסוף ומרקמים שונים של פירוט והשמטה. זוהי מלאכת המחשבת של העשייה הבדיונית שהקורא או הצופה אינו נוטל בחלק ובוודאי אינו מוזמן להשחית אותה על ידי תוספות משלו. הוא מוזמן להתבונן ואולי להבין דבר מה חדש מתוך כך. מי שהחורים בתחרה מפריעים לו ויצרו מפתה אותו למלא אותם, מוטב שיניח לה. חבל לקלקל עבודת מחט מעודנת שכזאת. האזנתם לפודקאסט הפילוסופיה של האומנות בהגשת פרופסור רות לורנד, הפודקאסט של בית ספר בסיס לאומנות.